היי אירה, מה שלומך? שלום מיכל, מה שלומך? זה כיף לראות אותך פה. כיף, כן, גם כיף. אותך, למרות שאני יותר אוהבת לתת לך חיבוק מקרוב. צודקת, פייר. אבל תשמעי, אנחנו נמצא אותו במקום ממש טוב. לפני כמה נכון. שבועות אני כבר התארחתי כאן עם חני יזרעאלי נוי המקסימה, שגם מוציאה מסעות רוחניים לנשים, וכמה חרוזים כבר התגלגלו מאז, נראה לי נסענו, חזרנו, נסענו, חזרנו, ועכשיו אני שמחה לארח פה אותך. היא אז אירחה אותי, עכשיו אני מארחת פה אותך, אירה, בשרשרת טיולים בערוץ הפודקאסטים הקהילתי, Here סיפור I am. 555. חמסה, חמסה, אה, חמסה, תהיה לנו. חמסה, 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 איזה כיף לנו. אז רגע, תני לי להציג אותך, האחת והיחידה, עירה כהן, אורזת חלומות במזוודה, מה זה אהבתי? מחברת בין נשים בטיולים חובקי עולם, ומאמינה שכל טיול הוא נפלא, וכל יעד הוא נהדר, אבל יודעת שזה לא משנה לאן את נוסעת, יותר חשוב עם מי את נוסעת. אני זה רוצה כל כך לנסוע איתך נכון. כבר. אוי, אירה, תכירו, אירה היא בעלת העסק טיול ליידי, מטיילות בדרך אחרת, והיא יצרה באליפות, היא מאסטרית של יצירה, של קהילה, של נשים שחוזרות לטיולים שלה, כי אני יודעת שבטיולים שלה אף אחת לא נשארת לבד, נכון? אני צודקת? ממש ככה, ממש ככה. אני חושבת שרק לאחרונה התחלתי להבין שאני לא מוכרת טיול. אני גם לא רוצה להגיד מוכרת, אבל אני רוצה להגיד שאני בעצם מעבירה איזשהו הזמנה, אני מזמינה לחוויה, לחוויה גם אישית וגם חברתית וגם רגשית. ועל הדרך אנחנו רואות גם נופים יפים, אוכלות טוב, מתפנקות, עוברות איזשהו מסע, והביחד הזה, זה מה שאני חושבת מחזיר את המטיילות אליי, גם אלה שבאות לבד, וכמו שאני אומרת, שאף אחת לא נשארת לבד. ברור שאם יש רגע שמישהו רוצה לקחת לעצמה, או מישהי רוצה ככה להיות עם עצמה, ברור שהיא תדע לקחת את זה והיא תקבל את זה. אבל הרעיון הוא שנשים באות, גם אלה שמגיעות לבד, נרשמות לבד, באומץ רב, בהעזה, בהרבה התלבטויות וספקות ושאלות שהן שואלות אותי, ואני באמת מנסה להעביר להם את התחושה בשיחת היכרות הטלפונית הראשונה, שהן תבואנה, אבל הן לא תרגשנה לבד, והן יהיו עטופות ומחובקות, קודם כל ממני, אבל לא רק אני, כי הקבוצה היא הכוח של הטיול, וקבוצה טובה ואיכותית מבחינת התמיכה, ההכלה, הרגישות, הצחוק, שמחת החיים, וגם הדמעות שמגיעות לפעמים לטיולים. אז זה בעצם מה שיוצר את החוויה של הבנות. וזה מה שהופך את הטיול לכזה טיול של ביחד. טיול בנות, אנחנו קוראות לזה טיול נשים, אבל בסוף טיול אנחנו בנות. בנות. אני בכלל קוראת לזה טיול בת מצווש. אירה, אני כל כך, אין יותר ממני שמסכימה איתך, את יודעת. גם אני חושבת שהטיול זה רק התירוץ, ואנחנו מוכרות חוויה. מוכרות, כן? אנחנו עושות חוויות. אז תגידי לי, אירוש, מתי הבנת שהעבודה שלך היא הרבה יותר מעבודה? אז אני לא מגיעה מעולם התיירות, ולא צמחתי באיזושהי סוכנות, וזה לא משהו שהרגשתי שזה קורה לי, אה, לפחות לפני שהתחלתי עם זה. טיילתי, אהבתי לטייל, ואיכשהו בעבודה הקודמת שלי הייתי עצמאית הרבה שנים גם, והתעסקתי בכתיבה של ביוגרפיות וסיפורי חיים לאנשים שרצו לתעד את סיפורי חייהם. איפשהו היום אני מבינה שאני עדיין עוסקת במסעות, במסעות של חיים, קצת אחרים, והיום אפילו כתבתי פוסט שבטיולים שלי לפעמים הבנות באות וכותבות איזשהו פרק חדש בסיפור החיים שלהם. אבל בעניין של אהבתי לטייל, ואיפשהו הרגשתי שאני רוצה לעבוד עם נשים, וזה התחיל להירקם. ובהתחלה אני חושבת שזה בא מתוך, איזה יופי, אני אטייל, אני אראה עולם, אני אקח איתי בנות, נטייל, נטעם יין, נטעם שוקולד,
נשען במקום, במלון בוטיק. עם הזמן גם הבנתי את האחריות, את גודל האחריות, בעיקר הרגשית, אבל גם הפיזית. מי כמוך יודעת כמה זה חשוב שאנחנו מחזירות את הבנות הביתה בשלום, שזה קודם כל הדבר שהכי ככה חשוב לנו. אחר כך עניין נושא הדרכה, אני לא מורה דרך, ואני לא יורה עליהם המון אינפורמציות של גיאוגרפיה והיסטוריה ודברים כאלה, כי אני עושה את זה בדרך שלי. דרך אגב, יש לי המון רספקט וכבוד למדריכים שאני עובדת איתם, גם מדריכים מקומיים, גם מדריכים ישראלים, מדריכים דרוזים שעבדתי איתם פה, למדתי מהם המון על העבודה, ואני חושבת ששיפרתי מיומנויות. אבל בסוף אני הבנתי שהדרך שבה אני נוגעת, הדרך שבה אני מזמינה אותם לגעת זו בזו, לשתף, להכיל, להתלהב, אז זה הדבר שאני מרגישה שמשאיר אותי בטיולים. בשביל זה הן חוזרות, ובשביל זה אני גם חוזרת לטיולים שלי. אני גם צריכה לחזור. לפעמים לאותו טיול כל כך הרבה פעמים. אז אנחנו לא חוזרות רק בשביל האוכל או הנוף, אנחנו חוזרות בשביל הבנות. כי את כל ממש פעם זה צודקת. קבוצה אחרת, וכל פעם אנחנו חוות את זה, כל פעם אנחנו גדלות מזה גם בעצמנו, כי כל טיול כזה הוא מסע בשביל כל אחת בעצמה, בטח ובטח המסעות הארוכים שגם את עושה, אבל בסוף כל אחת מאיתנו, גם המורה, המדריכה, המארגנת, המנהלת, כל פעם מכתירים אותי בכתרים אחרים, גם אנחנו עוברות מסע, גם מקצועי, לגמרי. גם אישי. זה על קצה המזלג. מהמם, מהמם. אז תגידי לי, אירוש, מה הדבר הכי מרגש שקורה לך שוב ושוב במסגרת העבודה שלך? איפה זה מרגש אותך? איפה זה פוגש אותך? איפה זה פוגש אותי? אני שוב חוזרת לעניין החיבורים, כי גם אני חושבת שבשנה, שנתיים האחרונות, אני גם יותר מבינה בעצם מה האיכויות שלי. כי יש המון מארגנות ומובילות טיולי נשים, ולכולם יש איכויות נהדרות, וכל אחת טובה בדרכה שלה, אבל כשאת יודעת לזהות במה את טובה ולמה הן באות אלייך, אני מרגישה שזה מזכך לי את העבודה ו... ומדייק לי. ואני חושבת שהנושא של החיבורים בין נשים, גם החיבורים שקורים באופן טבעי בטיולים, אבל לפעמים אני גם מזהה איפה נשים יכולות להתחבר עוד לפני שהן אפילו יודעות, לפני שהן מכירות. וכשאני מתבוננת על זה מהצד, ורואה דברים שנולדים תוך כדי הטיול, מישהי ששומרת למישהי מקום, מישהי שיושבת ליד מישהי באוטובוס ואני יודעת שהן לא באו ביחד, מישהי שמגיעה עם חברה אבל אני רואה את הרגעים שהיא פתוחה למשהו חדש. אמ, בנות שיוצאות לטיולים אחר כך, לטיולי נשים אחרים, לטיולים שלי הן חוזרות ביחד, או שיוצאות לבד, כבר ממריאות, פרוסות כנפיים ויוצאות לבד לטיול פרטי, ואני יודעת שהן הכירו בטיול שלי, ואני יודעת שנולדה שם חברות לחיים. זה מבין הדברים שמאוד מאוד מרגשים אותי. יש הרבה, אבל זה בטופ פייב שלי. וואו, וואו, מרגש. אז תגידי לי, עם כל ההתרגשויות האלה בטיול, איך את יודעת שאת מצליחה? מה מבחינתך זה הצלחה? הצלחה של טיול או הצלחה שלך אישית בדרך? כן. יש הרבה דברים שאני מרגישה שאם, קודם כל כמובן אני רוצה שהטיול יצליח, שהטיול ידפוק טוב מה שנקרא בסלנג, ובעצם כל מה שאני מתכננת אני רוצה שילך כך, לא רוצה שינויים, לא רוצה בלת"מים, רוצה שמה שתכננתי שזה יגיע, כי אני כבר זוכרת את זה מהטיול הקודם, איך זה השפיע על הבנות, אז אני בעצם בבילדין כולנו רוצות שמה שהיה הוא שיהיה. אבל מי כמונו יודעות, וככל שעובר הזמן ואני מתנסה בעוד ועוד טיולים, אני מזמינה לעצמי עוד מה שנקרא מקרים. מכל מקרה כזה, את יודעת שאנחנו רק לומדות וצומחות. תרופות. אז חלק מההצלחה היא להתמודד לא עם הדברים שעובדים טוב. כי אני יודעת שהמסעדה טובה והם ייהנו מהאוכל, ואם כולם נהנו מהאוכל,
בסדר, הצלחה, אבל אנחנו כבר יודעות שזה עובד. הצלחה זה להתמודד עם הדברים שלא עבדו. אם לדוגמה, אם הצלחתי לתת איזושהי תוכנית מגירה, הצלחה זה לראות מישהי שאני אולי קצת חוששת מהדינמיקה שלה, איך היא תהיה עם בנות אחרות, אולי היא מאופקת מדי וביישנית מדי, אולי היא סוערת מדי, וכשאני רואה שהיא יוצרת חברויות והיא מביאה או את השמחת חיים שלה, או את הביישנות ואת הרגישות שלה, ובנות מקבלות את זה, אז זו הצלחה. הצלחה כשאני רואה בנות ואני מכירה את הסיפור, את הבק שלהם, הן באות מאיזשהו שבר או סדק, ואני רואה אותן מצליחות לשחרר ולעמוד מול היופי, ולהתלהב ולרקוד ולשמוח, זאת גם הצלחה. כשהן חוזרות לטיולים שלי, זה גם סוג של הצלחה. לגמרי. וכשאני מרגישה שעברתי עוד טיול בפעם החמישית, השישית, ונהניתי כמעט כמוהם, ושחררתי איפה שהייתי יכולה לשחרר, ושאני כבר באה הביתה ורוצה לרקום את הטיול הבא, כי אני בפשן ובהתלהבות ובאנרגיה, אז אני אומרת, כן, הטיול הצליח, הוא גרם לי להמשיך לחתור הלאה. אמן. לי יש תשובה ממש קצרה לשאלה הזאת. אני יודעת שלא שאלת אותי, אבל אני בשבילי סקרנית. הצלחה זה המבטים של הבנות שמאחורייך, החיוכים האלה, אור בעיניים, את רואה אותם? את מצליחה לראות? כן. בטח, זה מהטיול זה האחרון, לציון בשביל, יוון. זה בשבילי ההצלחה שלך. לא, שום דבר, לא חשוב מה היה בטיול, את לא יודעת מה חשוב מה... הצלחה? את יודעת, אפרופו התמונה, כשאני אומרת להם, ביום שישי תבואו לבושות בלבן, והצלחה בשבילי שכל אלה שאומרות לי, אני בחיים לא לובשת לבן, ואני קניתי כולם באות במיוחד בלבן. לטיול, וכולם לובשות לבן, זאת הצלחה. גם, נכון. יפה, יפה לנו. אז תגידי לי, מה מניע אותך להמשיך לעשות את מה שאת עושה, גם אחרי כל כך הרבה שנים? כמה שנים את בכלל בעסק? אני לא זוכרת. 8, זה נראה לי כזה אוי, מידיום. זה לא מעט מדי, אבל זה גם לא איזה 20 שנה. זאת אומרת, זה איפשהו אין אף באמצע. אחת 20 שנה. אולי אולי, מישהי אחת. אני 13, 14. אוקיי. אוקיי, אז מה מניע? אמ, אני מרגישה שבעצם כל פעם אני חווה את הטיול עם בנות חדשות, עם נשים חדשות, וגם עם נשים שחוזרות, אז הן מתרקמות פה מערכות יחסים חדשות, אינטראקציות דינמיקות חדשות. עכשיו נאמר לדוגמה, אני מגיעה למטאורה, שזה פלא עולם מטורף. אני זוכרת את ההתרגשות שלי בפעם הראשונה כשראיתי את הצוקים ואת המנזרים. אז בואי, קשה לשחזר את זה, ואולי בפעם השנייה זה גם עדיין היה חזק, אבל קשה לשחזר את זה כל הזמן באופן פנימי. ואני מביאה בנות, והן באות ומסתכלות על הצוקים האלה ועל הנופים, והן עומדות על גבעת הסלע שהם חשבו שהם לא יצליחו לטפס עליה, ואני ושאר הבנות אומרות להם, בואו, קחו יד, אנחנו נעזור לכם, והן עולות, ואני רואה את המבטים שלהם, אני אומרת, וואו, בשביל זה אני אחזור לפה עוד פעם. כשאני מביאה אותם לאיזה מסעדה, נאמר, מאוד מאוד מיוחדת, בקורפו לדוגמה, או מביאה אותם לאיזשהו נהר, לאיזשהו שייט מטורף בגואטמלה, או לקנופי בקוסטה ריקה. ואני רואה את ההתלהבות שלהם ואת השמחה שלהם, הן חוזרות להיות כמו ילדות קטנות, וגם אני קצת חוזרת להיות ילדה. זה אחד מהמנועים שאני אומרת, אני רוצה לחזור ולעשות את זה שוב ושוב, כי אני מתרגשת מחדש בזכותן. ויש עוד משהו, הדברים שנאמרים לי או ביני לבינן ברגע פרטי, עוד שדברים שנאמרים במעגלים, במעגלי השיח, מעגלי פתיחת בוקר או סיום יום שאנחנו עושות ושהם מאוד חשובים להצלחת הטיול ולגיבוש ולחיבור. כשבנות אומרות לי שהן מרגישות שהן עברו איזושהי חוויה, לא סתם חוויה, לא רק חוויה של כיף והנאה, שהן עברו איזושהי חוויה פנימית, שזה מוריד להן אסימון, מביא אותם לאיזושהי תובנה, ואפילו יותר מזה שהן באות לארץ ואומרות שהן עשו אולי איזשהו שינוי,
לפעמים זה שינוי קטן, ומדברות על איזשהו משהו מכונן בטיול, אז אני אומרת, וואו, זכיתי, אני מוקירה את זה, זה לא מובן לי מאליו. זאת אומרת, אני מרגישה שדרך הטיול אני ממש נוגעת בחיים שלהם האמיתיים, וכשהלב נפתח, אז אני מבינה שהטיול הוא רק, כמו שאת אומרת, הטיול הוא רק התפאורה. לגמרי, נכון. מהמם. אז מה הדבר שאת הכי גאה בו, בדרך המקצועית שלך, במה שבנית? מה הדבר שאת הכי גאה בו? אני חושבת שאני גאה בזה שהתחלתי די לבד, ויצרתי בעצם את הכל ככה, בלי איזושהי נוסחה. לא הלכתי ללמוד תיירות או להגיד לעצמי, אוקיי, אני הולכת להיות עכשיו מארגנת טיולי נשים, מובילת טיולי נשים, מנחת סדנאות. אה, ברור שעשיתי השתלמויות, אם זה לדוגמה כן הנחיית סדנאות, כדי לעבוד עם אנשים, כדי להבין את הדינמיקות ואת הדברים החשובים. אבל, ולא ישבתי עם יועץ עסקי שפרס לי תוכנית לשנה או ל5 שנים, ואני חושבת שאני עובדת המון המון עם האינטואיציה ועם איזשהו תום. יש לי לפעמים כזאת תמימות, התמימות הזאת לפעמים היא בעיטה בתחת, אבל לפעמים היא משרתת אותנו, כי היא יוצרת בנו את האותנטיות. והאותנטיות הזאת היא זאת שבעקבותיה יחזרו הבנות לטיולים שלך, שלי. אז יש בי איזשהו ככה הוקרה, לא יודעת להגיד גאווה, אבל סיפוק ונחת מהדרך שעשיתי בעצם בעצמי, עם כל הנפילות, עם הקורונה והמלחמה וההפסדים, ואיך לא הבנתי, ואיך האמנתי, ואיך מה חשבתי לעצמי. ואם אני רוצה עוד לדייק ולקחת את זה באמת לשנה או שנתיים האחרונות, אני חושבת שחלק מהדברים שיש לי סיפוק ונחת עליהם זה מכל אותן משברים לאומיים נקרא להם, שמי כמוך מבינה, שמהם כאילו בהתחלה נדחקתי לפינה, ואז הייתי צריכה להתאפס, בהתחלה זה נראה כאילו הקרקע נשמטת, ואז את מתאפסת וחושבת מה לעשות, ואז את מביאה משהו, ואת מבינה שבלי הדבר הזה, זה לא היה קורה ההמשך. שזה שבניתי טיולים בארץ בזמן הקורונה, שבכלל לא חשבתי על הארץ כפוטנציאל לטיולים, זה הביא את הקהל אחר כך. וזה שאני יוצרת פעילויות בארץ, קטנות, סדנאות, סיורים, מפגשים, הם בעצם מחזקים את הקהילה שלי. ואחד הדברים היפים נוצר, נוצרו, זו הקהילה, קהילת טיוליידי. ואחד הדברים הכי יפים שבנות אומרות לי, לא שהן באות רק לטיול חברות, לפעמים את יודעת, אומרות, אני לא מרגישה בטיול מאורגן, אני מרגישה בטיול חברות. אבל אצלי ה-level up אפילו, שהן אומרות שהן מרגישות שהן בטיול של משפחה, שהן מרגישות כמו משפחה, ואני אומרת, וואו, איך הדבר הזה קרה? אז זה גם בזכותי, אני יודעת לזקוף לעצמי גם את זה, אבל בהחלט גם זה לזכותן של הבנות, שבאות ומחבקות את הדבר הזה. האמון שהן נותנות בי, אני סומכת עלייך, בנות שאולי את גם מכירה, בנות שאומרות, קיבלתי תוכנית אבל לא קראתי, אני יודעת שיהיה בסדר, אני רוצה להשאיר לי הפתעות, אני סומכת עלייך. אז כשאני שומעת אמירות כאלה, אז אני אומרת, וואו, איזה כיף לשמוע, הנה, יש לי קראת מה להמשיך לעבוד, יש על מה לעבוד. אני לא נופלת עוד, לא מהמלחמות האלה. תקשיבי, את משהו, את באמת אלופת העולם בבניית קהילה. זה לא דבר שהולך ברגל, הקשרים האלה שנשארים אצלך כל הזמן בין הבנות, ואיך את מתחזקת את זה באמת, אני מפה, ממקצוע דומה, כקולגה שלך, שאפו. תודה, וממך לשמוע את זה מההורים ותומים פעם ראשונה שדיברתי איתך בטלפון, אמרתי, מיכל ששון מאדמה רוח אישה מדברת איתי בטלפון. אז כן, כן, את רואה, הגעת מהר. עכשיו תראי, יש לנו עוד קצת זמן, אז בואי נדבר רגע על הנשים שלך, לפני שתגידי את המסר האחרון שלך. אמ, מה הכי מפתיע אותך כשאישה מחליטה לצאת פעם ראשונה לבד למסע איתך? מה הדבר הכי מפתיע בזה? כי אין כמוני שיודעת כמה זה קשה, הצעד שלפני. כן.
אני אגיד את זה קצת בבדיחותא, מפתיע אותי שהיא לא באה לפני כן, כי אני כל כך, אנחנו כל כך יודעות, את יודעת, לרוב זה, אנחנו יודעות שזה עובד, שזה טוב, שזה מסע, לפעמים הוא קשה ומאתגר, ויש בו רגעים של בנות שאומרות, מה אני עושה פה, ולמה באתי, ולמה יצאתי, ומה חשבתי לעצמי, אבל לרוב, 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 וגם אלה שאומרות את זה באמצע המסע, הן מבינות כמה, בעיקר במסעות הארוכים, אבל גם בטיולים היותר קצרים, הן מבינות כמה הן תרמו לעצמן, וזה שהן קודם כל שמו את עצמן, ואמרו, עכשיו זה הזמן שלי, עכשיו אני שמה את כל הדברים בצד, את הבעל, משפחה, עבודה, נכדים, ילדים, עבודה, בית, ובאה. והדבר הזה, שהן אומרות את זה בעצמן במהלך הטיול, אז זה לא מפתיע אותי, אבל אני אומרת, כן, זה ברור שזה צריך, שכל אישה צריכה להגיע באיזשהו שלב לנקודה הזאת, היא יודעת לשים את עצמה במרכז, כי זה מאוד קשה בארץ שלנו להגיע לנקודה הזאת, בעיקר אצל האישה, מה שנקרא היידישה מאמה, אישה ישראלית, הפחות או יותר שאנחנו מכירות. ומה מפתיע אותי? כשאני רואה אנשים שאני יודעת שהם פחדו מאוד, לדוגמה, מגובה, ופתאום הן באות ועושות קנופי, או עולות על איזושהי גבעה, או שאני רואה נשים שיוצרות קשר עם נשים שהן לאו דווקא ה-cup of tea שלהם, הרגיל, והן באות ואומרות לי, וואו, את שומעת, היא ממש חמודה, אם לא הייתי מכירה אותה לפני כן, לא הייתי מתחברת איתה, אבל טיול פתאום פותח לנו את האפשרות להתבונן באמת על נשים, קודם כל באמת בעיניים טובות, כמו שאנחנו אוהבות לומר, אבל גם באמת להתבונן בהן ולהבין שהיא, כל אישה באה, היא באה עם הסיפור שלה, היא לא באה לבד, היא באה עם המון שנים, ואנחנו מזהות גם את הדברים הדומים, וזה מרגש. לא יודעת אם זה מפתיע, אבל זה מרגש. אז תגידי לי רגע, אז כשאישה באמת שמה את עצמה מקדימה ומחליטה שעכשיו אני, ואז היא נרשמת אצלך או אצלי, כן. נרשמת. אה, מה את חושבת שהיא חושבת שהיא הולכת לקבל, אבל מה היא מקבלת בסוף? כי זה לא אותו דבר. הם לפעמים, את יודעת, את תשאלי אותם בהתחלה, בשביל מה באת? הם יגידו לך, לא יודעת, לטייל. בשביל הכיף, בשביל לראות את יוון, או את... ובסוף, מה הם מקבלות? כן. שאלה ממש טובה, וכמה שיראה שכאילו אני יודעת להגיד את התשובה, אז יש לזה כנראה הרבה תשובות, וזה יכול להשתנות. אני כן חושבת שהרבה באמת באות, כמו שאנחנו רואות, לטיול, לחופש, לברק, לצאת מהשגרה, מהמקומות האלה. למסעות שלי אני לא יודעת כמה נשים באות, ובאמת באמירה מוקדמת מראש אני עומדת לעבור מסע. יכול להיות שכן, יכול להיות שיש נשים שהגיעו ויבינו שהן הולכות לעבור איזשהו מסע, שיכול להיות שהוא ישנה משהו בחיים שלהם אחר כך. אני חושבת שרובן באות בשביל הטיול, אבל הן מבינות תוך כדי הטיול שהן עוברות דברים מאוד עוצמתיים, מאוד פנימיים, ואני חושבת אחד הדברים שגם מי שלא מכירה אותי חושבת שהיא באה לטיול עם איזושהי מדריכה או מארגנת או מנחה, ואז הן מקבלות אותי בתור חברה. איזה מדהים. אז עכשיו תראי, אה, בואי ניגש למסר, אוקיי? מסר. אה, אם הייתי יכולה להעביר מסר אחד לכל אישה שעכשיו רואה אותנו, והיא חוששת להגשים את החלום שלה, כי להגשים את החלום זה אומר לצאת מהאזור הבטוח, לקפוץ למים הסוערים של קבוצה לא מוכרת ומקום לא מוכר, מדריכה לא מוכרה. מה היית אומרת לה? איך היית מביאה אותה להבין שהיא צריכה עכשיו להגשים את החלום שלה? שאלות מצוינות. הרבה נשים, בכלל, שהן רוצות להירשם לטיול לבד או עם חברה, ובעיקר טיול נשים. כיום נשים יודעות גם נשים שלא היו בטיולי נשים,
יש כבר איזשהו באז כזה, הן מבינות שבטיול נשים קורים דברים אחרים, הן עוברות חוויה אחרת. ואז רגע, אין לי עוד אומץ, אני פוחדת, לפעמים פוחדת מהמלחמה, פוחדת שיתבטל הטיול, היא פוחדת שהיא לא תסתדר עם השותפה שלה לחדר, או היא פוחדת שהיא בכלל לא תתחבר לבנות שהם יבואו. היא פוחדת לטוס, פוחדת לעלות על ההר, היא פוחדת מה הבעל יגיד או במשפחה. אז הפחדים האלה, כן. ואני אומרת, הפחדים האלה לא נעלמים. הם יישארו. אז אני מזמינה אותך לבוא, לשים את הפחד מול העיניים, להסתכל עליו, ולהגיד, אוקיי, אתה פה, בוא נראה איך אני מתנהלת איתך. האומץ הזה לבוא ולעשות את הצעד הראשון ולהירשם לטיול נשים, במיוחד אלה שבאמת באות לבד ואלה שבאות באמת בפעם הראשונה פחות מכירות את החוויה, איזה חתיכת אומץ. וואלה, אולי אני לא אהיה אמיצה מספיק להירשם לטיול נשים. איפה אני? אני לא עשיתי טיול נשים, אני ישר לקחתי אחריי בנות. כן, זה חתיכת העזה לבוא עם קבוצה שאת לא מכירה, את באמצע החיים, עם ההרגלים שלך, איך את ישנה, איך את נעים לך, איך את אוהבת לטייל, איך את אוהבת לנסוע באוטובוס, ואת צריכה להתאים את עצמך לכולם, כי לא נעים לך להגיד שעכשיו את רוצה, שלא יודעת, משהו באוטובוס, את רוצה עכשיו עצירה, את עכשיו צריכה להתנהל כמו בקבוצה, כמו בבית ספר, כמו בצבא, לכאורה, כאילו הכוונה להיות חלק מקבוצה. ואחרי שאת כבר רגילה להיות בעצם בדרך שלך, אז זה אומץ. ואני אומרת, בואי עם כל הדברים האלה, תשאירי את הדברים האלה ככה בנתב"ג, תקפצי למים, בסוף תגלי שנורא כיף לשחות בהם. נכון. וכן, בסוף אני תמיד אומרת להם, הכי גרוע תתמכרו, וואו, זה בדיוק באתי להגיד לך שזה גם המשפט שלי. מקסימום תתמודד. מקסימום תתמכרו, מקסימום יהיה כיף. כן, מהמם. עכשיו וואו. תראי, נשארו לנו עוד 2 דקות, ואם את מרשה לי, אני רוצה לשאול אותך שאלה מפתיעה. שאלה שלי. אז אני לוקחת רגע את הפוקוס מהטיולי די ומהנשים המהממות שלך, ואני רוצה לשאול אותך עלייך, אירה, איך המסע הזה של ה8 שנים שינה אותך? מה הוא עשה לך? כן. הרבה דברים. זה מסע אני עדיין בתוך המסע, ואני לא יודעת אם יש איזושהי פסגה. מה הוא עשה לי? המון תובנות. אחת מהן היא מאוד מאוד אישית, אבל אני מוכנה לחלוק אותה. אני בלי ילדים, והמקום הזה של הילדים בחיים שלי הלך הרבה לאחיינים שלי, הוא עדיין הולך לשם. אבל אני חושבת שפתאום נהייתי אימא. זה לא ביום אחד נהיה, אבל כן, אז בשביל זה אני אומרת, הן באות איתי לטיול, אבל כמו שהן צריכות אותי, אני צריכה אותן, לא רק בשביל הפרנסה. אני צריכה להיות אימא. זה מגיע, זה נהיה מאוד מאוד חזק בשנה, שנתיים האחרונות. בנוסף לזה, זה שינה, יצר בי עוד, הרחיב לי עוד את הלב. עוד, הלב לא מספיק רחב, תפתחי, יש מקום לעוד. עוד לסבלנות, עוד להכלה, עוד לחוסר שיפוטיות. אין מלמדות אותי, לא רק אני אותן. עוד להוריד ביקורתיות, זה לא שאני אומרת להם תבואו לטיול ותהפכו להיות פיות. אז גם אני כמוהן לומדת לפתוח את הלב, להשיל מחסומים, לשחרר פחדים. אז אני עדיין במסע. איזה, איזה כיף, באמת. את יודעת, אני לא זוכרת מי אמר את זה, תמיד אני שואלת את עצמי אם זה היה וולט דיסני או איזה רב או פורד, אבל אחד מהם, שוולט דיסני אמר, תעשה את מה שאתה אוהב ולא תעבוד יום אחד בחייך. נכון, משפט ובתור נהדר. שותפה למסע שלך, זאת אומרת אני במסע מקביל, אני יכולה להגיד לך שהוא מה זה צודק, נכון? לגמרי. אני אומרת, זה לא עבודה, אנחנו באות לעבוד, אבל זה לא עבודה.
נכון, זה עוברת, עבודה בוא שהיא נעבור. הנאה. איזה כיף היה. עברה חצי מהמם שעה. לראיין אותך, איזה כיף. המון בהצלחה, אירה. מיכלי, תודה שנתת לי ככה את המקום, וליעל שהיא שם ככה במיוט. התרגשתי ויעל נתנה מאוד, לשתינו. כן. איזה אה, כיף. טוב, תודה על הפודקאסט הזה ותודה דיבר על זה, עלייך. כן.